בוקר טוב, זהו אקיר גבס, מבחן פה, זה חדר הרנות שהיה, ופה תהיה הטלוויזיה, וכאן יהיה וילון, הדלתות אחרי לילה שאסור היה לפתוח אותם, שמו אותם בכל החדרים, ובכל דלת יש ציפוי ניילון שנסיר אותו בקלות רק אחרי ההובלה ושהם לא יחטפו שריטות. הנה אפשר לראות את כל הדלתות. בממד הוצאנו את הדלת, היא נוסרה כדי שהיא תתאים לגובה של המצפת, אבל הוצאנו אותה, השארנו את הצירים ושמנו אותה פה במחסן, ככה שאם חס וחלילה תהיה מלחמה, אז אפשר להחזיר את הדלת בקלות רבה. הנה עוד דלתות. בבית שימוש הוחלף המתקן שהיה מקולקל, וכרגע העובד מכין נקודת חשמל עבור המתקן גז, ועכשיו אנחנו בהמתנה לאילן שיביא את הזכוכיות של הויטרינה. היום הוא מסיים, הנגר מגיע ב-10:30 ואז הוא מתקין את המטבח פה לכל האורך למטה ושם למעלה, ואחד מהארונות פה יהיה מעל המקרר והשני נוציא אותו למחסן. אחרי שהנגר יתקין פה למעלה, אז העובדים של אבי ישימו את הקרמיקה הלבנה ובזה ייגמר כל השיפוץ. היום, הכל, הכל, הכל. מחר יש את ההובלה. בשעה טובה. וכמובן, הקיר הזה כבר מוכן. זה קיר מאוד דקורטיבי. פה תהיה יצירת האומנות של היונים של אבא שלי. והדלת, הדלת כבר עם השלט שלנו והוולקאם, וכמובן המסדרון כל הזמן מנקים אותו. זהו, חסל מעט מאוד, מעט מאוד לכלוך עוד יש לקחת. פה חתכו עם המתקן הזה, חתכו את הדלת פלדה, ואת הטריס הזה אם אילן ירצה ייקח, אם לא אז זורקים אותו.